אני כועס על אבא שלי. כן, כן, בא אליי איזה יהודי וככה אמר לי. תגיד לי, מה אביך עשה לך בדיוק? מה אתה כועס עליו? הוא נפטר לפני 15 שנה, שהוא היה בגיל 9, שם שעובר ויציל לבן הקטן. אני כועס על אבא! מה הוא אמר לי? אני כועס! הוא הרים עליך ידיים? הוא עשה איזה משהו חמור, עשה איזה משהו אסור. מה ככה? למה אתה כועס עליו? איך הוא השאיר אותי בגיל 9? בגיל 9! יתום בלי אבא! שם שמו ויציל, מי יכול לדון? את אותו יתום שככה מדבר, מי יכול לדון אותו? אני כועסת על אמא שלי! מה קרה לאמא שלך? שהייתי בגיל 5 ואחותי בגיל 9, היא עזבה את הבית בטריקת דלת! ולא היה אכפת לה מאיתנו! מה סתם היא עזבה? מה היה משעמם לה? לא, היא סבלה המון מאבא שלה. יש לי כעס גדול על אבא! למה? כי הוא נפטר בגיל כזה וכזה ואת כל התיק של המשפחה הוא הפיל עליי! אני בתור הבן הבכור, הכל נפל עליי! אלו שמועות יום יום. אנשים מדברים איתי. ורבי יצחק היקר, שנמצא כאן, היום מישהו דיבר איתו בדיוק את המילים האלו. שהוא כועס על אבא שלו בצורה לא רגילה! הוא היה בחור מתי שאבא שלו נפטר, למה השארת אותי בחור ככה? בלי אבא, למה? מה אני מבין? אותו אבא החליט להיפטר מן העולם על דעת עצמו? לא הבנתי. אמר לי רבי יצחק משפט שמאוד אהבתי. אמר לי, הרב, ודאי שאנחנו מאמינים בני מאמינים, כולם וגם הוא, שברור העולם נותן לכל אחד את הזמן שלו בעולם, כמו הוא צריך לחיות, והכל מלמעלה, והכל מוכתב מלמעלה, מה השאלה? אומר, אבל יש בלב איזה משהו בכל זאת, שאומר לבן אדם, אוי, מפריע לו. למה אבא השאיר ככה? למה אמא השאירה ככה? מה עושים עם הטענות האלו? הן טענות נכונות או לא נכונות? אני הכרתי מקרה. בשכונת בית ישראל בירושלים. אני אישית הכרתי. אוזני שמעו מאישה אחת. לפני כמה שנים. שהיא אמרה שהיא מאוד כועסת על בן משפחתה. שהוא נפטר והוא השאיר ילדים קטנים. וזה נפל עליה גם חלק מהעול. לטפל באותה משפחה. מה הוא נפטר בגיל צעיר ככה בלי להטריע, בלי להשאיר איזה מכתב, בלי להגיד, בלי לחלק הוראות, מה, למה? היא כועסת עליו. האם יש מקום באמת לאותם כעסים? האם באמת יש מקום והבנה לאותם מחשבות ודיבורים? נראה לי שכן. נראה לי שכן. כל מחשבה שהיא בעולם, יש לה היגיון. אבל אסור להעמיק באותה מחשבה, ואסור לחשוב שהמחשבה היא נכונה. עצם העובדה שמחשבה כזו צצה בראש, לגיטימי, הגיוני. אבל להאמין לאותה מחשבה, ולהגיד, את צודקת? לא, ממש לא. ומאיפה זה נובע לאותם אנשים שככה הם חושבים? ידידי וראי, התשובה היא כזו. זה נקרא גיא וגאווה. אני חייב להיות מעודכן בהכל. אני חייב לדעת את הכל. אני חייב לשלוט בכל הנתונים. אני חייב להיות מעורה בכל הפרטים. ואם אני לא מעורה בדיוק בלוחות הזמנים שהעולם מתנהל, אז בעצם חסר לי ביוקרה שלי ובשליטה שלי על העולם. זה נובע לפעמים במקום כזה. אדם בא, הזיק לך, הציק לך, פגע בך, העליב אותך, מחלת לו. אבל נשאר לך בלב עוד איזה, נשאר בלב משהו, נשאר. מה? אבל מחלת לו, ביקש ממך סליחה, הביא לך מטלות, אלא, תגמור את הסיפור. גאווה. מחלתי לו שלא יגיד שאני אחד שלא מוכל, סלחתי לו, כן, מן הצפה ולחוץ. אבל בלב נשאר משהו, כי זה כבוד, הכבוד שלי נפגע. אני לא מוכן למחול על הכבוד שלי, לא מוכן. אני על הכבוד שלי לא ימחל, לא ימחל על הכבוד שלי! גיא וגיא וכבוד. איך אבא שלי יכל להשאיר אותי ככה לבד? איך האמא יכלה ככה להפיל את התיק? תגיד, מה אתה רוצה מהם? זקנים, הם רצו להיפטר. ודאי שהם רוצים להמשיך לחיות, מה אתה רוצה? ברור להם החליט שהיות שלהם נגמר בעולם.
לא, למה לא שיתפו אותי בהחלטה? למה לא הייתי מיורה? גם אני, גם אני מן דאמר, גם אני יש לי כוח לדבר. גאווה, גאווה, יאי, יאי, יאי. אם אדם תהיה במידת הענבה, רבי שרון היקר, מידת הענבה, כלום לא יזיק ולא יפריע לו. הוא יקבל את המציאות של העולם כמות שהיא, יתמודד איתה וימשיך איתה הלאה. הכל נובע מכבוד. מוראבי זה צוקה לרבי יוסף, בן בימון מרים ויחזקאל, שהשבוע ביום שישי זה יום ההזכרה שלו. כל גדולי ירושלים, כל גדולי הרבנים, חמן ציון הבא שאול, זאת על הרב עובדיה, הרבי יהודה צדקה, כולם אמרו על אבא שלי, אחד השבחים שאמרו עליו, זה שהוא סמל מידת הענבה בדור. הם הביאו לו מכתבים, חלקם יש את זה אצלי בבית. ענבה, מידת הענבה. הרב יוסף פלבני זה סמל הענבה. גדולי עולם שהגיעו לשבעה בבית, לפני 5 שנים, גדולי עולם. מהרב הראשי לישראל, עד רבני קהילות וישיבות, כולם. מילה אחת, הענבה שהייתה לו משהו שאין כדוגמת. היום אנשים יודעים 5%, אפילו 1% מה שהוא ידע, כבר שמים חליפת רבנים וכובע רבנים ומודעות ופרסומים, הרב, הגאות, פלוני המון. הוא היה בקיא בכל התורה כולה מתחילה, כתבי האריזל, כל הפשט, כל השס כולו, כולל רשש וריף וראש, הכל, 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 נפתח לו כל דף בשס, אפילו במערשה בסוף, בראש, סוף הגמרא, אתה פותח לו מלמטה ככה, מלמטה. היה רואה את המילה למטה, כבר ידע בדיוק איזה דף זה, איזה עמוד זה, מה הוא אומר ואיך הוא אומר. והלך בצידי הדרכים בצורה הכי פשוטה שיש, ענבה. אדם שהוא חי את מידת הענבה, הוא לא נפגע שפוגעים בו. והוא לא כועס על אף אחד. כי הוא יודע שלא חייבים לו כלום. אלא טרוני על אף אחד, כי יש בו מידת הענבה. היי, ברור למה רוצה מהיהודי, נקודה אחת מאוד מאוד גדולה. תכניע את ליבך אליי. תכניע את ליבך אליי. תהיה מוכנע, תהיה כנוע לברור העולם. אם אדם מכיר את מידת הכניעה לברור העולם, אין למעלה מה הדבר הזה. רבי יצחק היקר, ידידי, לענבים ייתן חן. לאדם שהולך מידת הענבה, יש לו חן מיוחד על הפנים. מיוחד על הפנים. לפני שבועיים במוצאי שבת, כאן, אחרי התפילה, בערבית, זה היה בשבת חתן של כבודו במוצאי שבת. אז הייתי כאן בבית הכנסת, נשארתי כאן קצת עד מאוחר. היה כאן יהודי שישב כאן בצד ולמד. אח של עמנואל מורנו. בקיצור, הוא. המפורסם, בכל השבת המפורסם, עמנואל מורנו. היה קצין בכיר, היה משהו בכיר בצד, נרצח. אח שלו היה כאן, רצה לדבר איתי, חיכה לי. ולא, שהוא בא דיבר איתי על איזה משהו מסוים. אמרתי, למה באת אליי? ככה, אבל לא באת אליי. אז הוא אמר לי משהו מסוים. וידע לך רבי שרון, מי שהולך במידת הענבה יש לו חן מסוים. בורא עולם נותן עליו, מושך עליו חוט של חסד. נותן לו אור מיוחד בפנים. לענבים ייתן לכם. שונא השם רגל גאווה! אבל יש מציאות שהבן אדם יעמוד על שלו בדרך התורה על דברים שצריך לעמוד עליהם. הוא חייב. אדם אברהם אבינו לא היה לו ענבה, היה לו שיא ענבה, אבל הוא התווכח עם עפרון. כבודו צודק. כבודו צודק ועד רבה. ואדם שיש במידת הענבה, הוא צריך לעמוד על דברים שהם חשובים לו, שלא יפגעו בו. אם אדם עומד על עקרונות מסוימים שהם חשובים לו, זה לא אומר שהוא גאוותן, מה זאת אומרת? אולי תיקח גם את האוכל שלי, את השתייה שלי, ואת התורה שלי? יודע, לא מוכן. האוכל שלי... מה זה מידת הענבה רבי יצחק? שהוא לא מייחס לעצמו כבוד, הוא רוצה לשבת במזרח, הוא רוצה לקבל תפקיד כזה, אם לא נותנים לי את העלייה הזו והזו, אני מתחיל ללחם עם כולם ובורח מכאן. זה גאווה! תהיה בצניעות, תוותר, תמחל, לא משנה מה הביאו, מה לא הביאו. אפילו את תרגיש שלא כיבדו אותך. אבל דברים בסיסים שאדם צריך, מה השאלה? ודאי שצריך לעמוד עליהם. רוב הדברים שאדם מרגיש קושי איתם ובריב איתם, זה בגלל הדבר הזה של הגאווה. שברור עולם, איי, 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 יתקיים בנו מה שכתוב, אל הענבים ייתן חן. שנדע להעריך מידת הענבה, אמן ואמן.